קודם כל, הערה טכנית. כמה משומעי השיעור התלוננו שאלות שהופכות להיות לדיון ארוך, הם מפריעים לרצף של השומעים. הבעיה היא שכשאדם שואל, לפעמים השאלה נראית לו קצרה והתשובה היא קצת ארוכה. אז לפי העניין, להגיד שאדם לא יכול לשאול שאלות על... להשתדל לא להיכנס לא לפנות הצידה בגלל שאלה שמישהו שואל, להיות... אם יש למישהו ויכוח או... זה יהיה בעזרת השם, יהיה זמן אחרי השיעור או בהזדמנות אחרת. ככה, מה שרציתי להגיד, מה שאני רוצה לעשות זה ככה, יש רבנו הארי שכתב באחת התופעות ההיסטוריות המעניינות ביותר בהשתלשלות התורה. אין תופעה כזאת בהיסטוריה שקם אדם ומגלה משהו, חידושים משמעותיים מאוד, כמעט אפשר לומר מהפכניים, ואף אחד לא מתווכח. האנשים הכי ביקורתיים בהיסטוריה היהודית שהיו אחריו, אפשר להזכיר את הנודע ביהודה, את הגר"א, את רבי ינקל עמדין, אנשים ביקורתיים מאוד, אף אחד מהם לא... כולם מקבלים את זה באופן מלא. זו תופעה מעניינת מאוד, אבל על כל פנים, אריז"ל העמיד מהלכים של הבנה אחרת, חדשה, ברוב מקצועות התורה, ברוב התחומים של התורה, ובדרך כלל כשלומדים או שומעים הדברים של אריז"ל, הדברים נשמעים בשפה, נקרא לזה שפה מקצועית, לא שפה שאנשים רגילים יכולים להבין אותה. אבל יש בית מדרש שלם ועתיק שעסוק ללמוד את תורת אריז"ל כמו משל, ובספרדס שלנו, שהוא בספרדס שייסד אותו רבי שפירא, רבי שפירא לימד אותנו תמיד להסתכל על דברי אריז"ל כאל דברים שמדברים על המציאות האנושית. אז הייתי רוצה להציג, יש באריז"ל סדר שלם של כל החודש השביעי, כל חודש תשרי. אריז"ל, כל אחד שמסתכל על הדבר הזה משתומם מהריבוי העצום של דברים שקרים בחודש אחד. אחר כך נחכה חודשים ארוכים עד שיהיה איזשהו צל של חג. פה יש לך בשלוש שבועות ממש עומס של חגים, עומס של מצוות וכו'. אז אפילו קראו לחודש הזה ירח איתנים, כי ישראל איתנים בו במצוות. על כל פנים, אריז"ל מציע אופן מסוים לראות את כל סדר האירועים של חודש תשרי כרצף אחד, כסדר השתלשלות רציף. ואני אנסה להציע כאן את הדברים, כמובן, הדברים הם לפי הבנתי ועל חיותי בלבד. אני מזכיר את אריז"ל, הכוונה היא שלא שלי, אלא שקיבלתי אותו משם. אבל בלי ספק, תלכו להרבה מקומות אחרים, יציגו לכם את אריז"ל באופן שונה. אבל ככה צורת הדברים. ככה צורת הדברים. יש עוד סוגיה שצריכים לעסוק בה, והיא איך היחס בדברי אריז"ל למה שנקרא פשוטם של דברים בהלכה ובמקרא. לא נעסוק בזה היום. זה גם תחום שעוסקים בו, ואני חושב שדברי אריז"ל מכוונים לפשוטם של דברים. בנושא הזה ודאי. אבל אני לוקח את הדברים כמו שהם כתובים. אריז"ל יוצא מנקודת הנחה פשוטה, מפורסמת, שכל ישראל רגילים ככה לדבר. ראש השנה הוא יום בריאת האדם, ואומר אריז"ל, תדע לך שבריאת האדם יש בה משהו נורא ואיום. המשהו הנורא, קורא לו, בשפה שלו, קורא לו נסירה. מה? נסירה. מה זה אומר? זה אומר שהקדוש ברוך הוא לקח את האדם והפריד אותו, האדם הפרטי והאדם באופן כללי, כנסת ישראל נקראת האדם הכללי, לקח את האדם והפריד אותו מכל המציאות, הפך אותו למשהו שהוא לבד. זה באמת, אנחנו רגילים לזה, נולדנו עם זה מה שנקרא, אבל יש פה משהו נורא ואיום. המשהו הזה בעצם נועד ליצור נברא כזה שעומד מול הקדוש ברוך הוא, עומד מול העולם כולו, ובעמדה של מול. מול זה אומר, אני בא ממקום אחר, הרצון שלי הוא אחר, אני מייצג משהו אחר לגמרי. וזה הסיפור של הנסירה. הסיפור של הנסירה זה בעצם לקחת את האדם, בעוד שכל הבריאה כולה היא השפע האלוקי כמו שהוא מתגלגל לעולם, וכל הנבראים כולם מייצגים את מה שהם צריכים לייצג, את מה שהקדוש ברוך הוא שם אותם.
אמרנו יותר מפעם אחת את זה, אין בעולם כלב שצריך לעשות דיאטה, וכל בעלי החיים, ואין דוב שלא ישן בלילה, שלא ישן בחורף. ככה זה סדרו של עולם, והאדם הוא יצור גם כנגד הטבע וגם כנגד הקדוש ברוך הוא יצור שזה מהותו, שהוא עומד נפרד. ראשית כל, הדבר הראשון שזה מחייב, זה מחייב את האדם להתבונן ולשים לב ולקחת אחריות. אנחנו ננסח את זה ככה, העבודה הראשונה, וזה בדרך כלל שכתוב בדברי רבותינו הראשונים, גם בחז"ל יש איזה שורש, ראש שנה או ראש שנה ביום כיפור, הם יודעים שיש בהם צד של יראה, אז שורש הדבר הוא העניין הזה. הדבר הזה, העובדה שבן אדם הוא יצור שהוא באמת נפרד, נבדל, בתנת ואליהו, פרק ב', הזכרתי את זה כמה פעמים במישהו שסיפר שהוא חיפש ולא מצא. אני הזכרתי את זה בפרק א' וזה נמצא בפרק ב'. כתוב שם את הביטוי שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם והשליחו לפניו. השליחו לפניו זה אומר, עזב אותו, אתה לבד. הדימוי הכי קרוב לזה שאנחנו יכולים להגיד, זה אותו רגע שבו אמא אומרת לילד, אני לא אעלה איתך את המדרגות. צריך לעלות את המדרגות לבד. עכשיו, למה זה נעשה? זה נעשה כדי שהילד ידע ללכת לבד. אבל זה לא סותר שהילד עומד והוא חושש שמא הוא ייפול. והילד חושש שמא הוא ייפול, אבל אנחנו צריכים להגיד את האמת. הוא לא צודק שהוא חושש שמא הוא ייפול, אלא הוא ודאי ייפול. ככה זה הסדר. סדר הדברים הוא שכדי להיות עצמאי, כדי להיות אדם לעצמו, צריך לעזוב אותו לבד. אנחנו מניחים שאם האמא הייתה ממשיכה ללכת עם הילד וממשיכה לעשות לו את כל מה שהוא צריך עד בלי גבול, אז הוא היה נשאר ילד קטן. אולי מבחינה גופנית הוא היה גדל ומתפתח, אבל מבחינת היכולות שלו הוא לא היה לומד אותה. זאת אומרת, בעצם זה, הדבר הזה, הנסירה הזו, העמדה של האדם כמציאות עצמאית, זה הסוד הגדול, היסוד הגדול והסוד הגדול של בריאת האדם. וזה באמת מעמיד את האדם בעמדה של יראה. החיים של בני אדם מלאים תמיד בניסיונות שלנו לברוח מאחריות. ממש ככה. אתה פוגש תמיד לא כל כך מרחוק. לפעמים אתה יכול לפגוש את זה בתוך עצמך, כל מיני תשובות עשיתי ככה כי מישהו אמר לי ככה וכו'. העמדה של האדם, תדע לך, הקדוש ברוך הוא שם אותך כאדם עצמאי, כאדם שאחראי למעשיו, כאדם שצריך לפעול עם גבולות. אדם יש לו גבולות ליכולות שלו, אבל עצם העובדה שהוא עומד כמישהו בפני עצמו, זה האחריות. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? למה הקדוש ברוך הוא ניתק את האדם וקרע אותו מהמציאות? זה באמת, המילה קרוע היא מילה מתאימה. האדם הוא קרוע מהמציאות. הוא מסתובב בעולם, ובעוד שבדרך כלל המציאות אומרת לאדם מה לעשות, זה לא מחייב שהאדם ישמע לה. זה לא מדבר עליו לגמרי. בסדר, נכון שהסדר הוא שעושים כך, אבל אז למה שאני אעשה את זה? עדיין נשאל, מי האמא? זו המציאות של האדם. עכשיו, התשובה היא, אומר, הרי זה דבר נפלא, וצריך לקחת את הדברים באופן עמוק. הקדוש ברוך הוא רצה שהקשר בינו לבין האדם יהיה קשר של דעת ורצון. בעוד שאנחנו תופסים את הבחירה כתאונה, כפשלה, כל אדם מבין שזה לא מקרה, אבל כאיזשהו צורך שלא הייתה ברירה, או כדי למנוע איזשהו נזק, ככה אפשר לנסח דברים שנאמרו במקומות אחרים. אומר האריזל, הנסירה היא לא דבר, הבחירה של האדם, העשייה שלה, לעשות את האדם כיצור עצמאי, לא מדובר על איזשהו משהו צדדי או משהו, יש פה משהו עקרוני מאוד. הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא והאדם יהיו שני דברים שעומדים זה מול זה, והם יוצרים ביניהם קשר מתוך נפרדות. קשר מתוך נפרדות. הקשר שלפני זה, אומר האריזל, זה נקרא קשר של אחור באחור. קשר ששני אנשים כמו תאומי סיאם, שמצד אחד הם יותר קשורים. הם קשורים לגמרי, הם מחוברים, הם לא קשורים. אבל כולנו מבינים שזה קשר תשמע, יש לי ברירה, אני לא יכול להתנתק, אז אני קשור. ואילו הקשר שנוצר על ידי הנסירה הוא קשר שהוא עמוק יותר ואמיתי יותר. זאת אומרת, העובדה שאנחנו נפרדים היא קודם כל נותנת את הסיכון שאנחנו נגיד לא. זה קיים. לא נעים להגיד, אבל זה לא רק סיכון, זה גם קורה.
אבל זה גם עושה שהאמירה של כן היא משהו אחר. היא לא אותו דבר. כשמישהו אומר, בשביל להמחיש את הדברים, יש הלכה כזאת. הלכה יש עבד קטן שקוראים לו, אז זה מועיל בתור משיחה. זה נקרא שאני סחבתי אותו, אמרתי לו לבוא והוא בא. ואילו עבד גדול, כשקוראים לו, אז זה לא מועיל בשום משיחה, כי הוא הלך מכוח עצמו. למרות שהוא החליט לשמוע לי, אבל זו הייתה החלטה שלו לשמוע לי. וזה מה שבורא העולם רוצה. בורא העולם רוצה שאדם יעמוד מולו ויבחר בדעת וברצון לשמוע בקולו, ושזה יהיה עשייה שלו. יש סוגיה, אני שם את זה בסוגריים, אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת עכשיו, היא סוגיה עמוקה מאוד ויש מקום לדון בה. האם הבחירה, מה קורה לבחירה לעתיד לבוא, מה שנקרא, בעולם הבא או משהו כזה? האם הבחירה נעלמת כאילו היא לא הייתה, או שהיא מותירה רושם, מה שנקרא? אני אגיד את זה בקצרה, אני מבין שהבחירה היא לא דבר זמני. הבחירה, העובדה שהאדם הוא יצור מנותק, נקרא לזה ככה. העובדה שהקדוש ברוך הוא ניסר את האדם והוציא אותו מהמציאות, זו עובדה זו המציאות של האדם. התנאים, האופן של הדברים יכול להשתנות עד כדי כך שיש מצב שלא יהיה בחירות חדשות, מה שנקרא, שהדברים כבר נבחרו. אבל האדם הוא יצור עצמאי שעומד לעצמו, וזאת המהות של הבריאה. זאת המהות של הבריאה. עכשיו, רבינו אריזל אומר שבעצם יש, העובדה שהקדוש ברוך הוא ניסר את האדם, וזה עם מהותו של יום של ראש השנה, מחייבת שלושה דברים. דבר אחד זה מחייב עצם ההכרה בנסירה, עצם ההכרה בעובדה שאנחנו לבד, שאנחנו צריכים, האחריות מוטלת עלינו, היא עבודה שלמה. זה עבודה אחת. זו עבודה אחת, והיא עבודה בפני עצמה. הדבר השני, וכאן האריזל פותח פתח ענק. האריזל אומר שתדע לך שהנסירה, חוץ ממה שהיא מאפשרת את הדבר הזה שאדם יבחר בקשר מדעת וברצון, הנסירה יוצרת, בשפה שלו, היא ממלאה את המקבל מלא גבורות. אני אפרש. העובדה שעוזבים מישהו לבד, יש בה משהו טראומטי. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים שהמטרה של הנסירה היא כדי שהאדם ייצור קשר, השאלה היא, אם אחרי הנסירה הוא ירצה ליצור קשר. וזו שאלה קשה מאוד. זו שאלה קשה מאוד. אותו רגע שהילד, שאומרים לילד היום, מהיום הזה והלאה לא תישן בחדר של אבא ואמא, מבחינת החוויה של הילד זה כמעט נטישה. זו חוויה לא פשוטה. ואומרים לו, תשמע, אנחנו רוצים שתבוא ותבקש רשות על זה ועל זה, אבל את זה תעשה לבד. זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו, ואריזל אומר שכל החודש השביעי כולו היה ראוי להיות שראש השנה יהיה היום שבו האדם נברא, יום שבו האדם, בשפה שלו, שמנסרים את כנסת ישראל, מנסרים את האדם מהמציאות כולה, והאדם יבחר מתוך הנפרדות בקשר, והקשר יתבצע ויתיישם באותו יום. אבל כיוון שהנסירה היא כל כך קשה, אריזל יש סדר שלם של כל החודש השביעי, עד שמיני עצרת, שהוא היום שבו החיבור מגיע לשיא, אז אפשר להכניס את בני הזוג לחדר איחוד. אבל עד אז צריך לעבור איזשהו סדר שהמקבל עובר, האדם צריך לעבור תהליך של בניין, של התפתחות, של המתקה של הגבורות, כדי להגיע לרגע הזה. וכל מה שאנחנו עושים, זה בעצם מראש השנה והלאה, הוא הסדר הזה. כל הדינים והמצוות והמנהגים שהנהיגו לנו רבותינו, שהנהיגו חז"ל לחודש תשרי, הם כולם עסוקים בסדר הזה. זאת אומרת, בואו ניתן את דעתנו עד כמה הדבר הזה הוא גדול ומשמעותי. העובדה שאדם מוצא את עצמו לבד, ופעמים רבות מאוד הוא מרגיש עזוב. והוא צועק כמו שצעק דוד המלך בהקשר מסוים. כשאסתר המלכה, חז"ל שמו בפיה את המילים האלה. כלי, למה עזבתני? והזעקה הזאת היא לא פשוטה. אי אפשר להגיד לאדם, לא, זה. צריך פה סדר שלם של תיקון, של המתקה, של עבודה שלמה. וכל החודש השביעי כולו אנחנו עסוקים בדבר הזה. מטבע הדברים לעסוק כרגע בעיקר בראש השנה. העבודה של ראש השנה, אומר אריזל שראש השנה יש לנו, חוץ מהעבודה הראשונה, שהיא עצם קבלת האחריות, יש עוד שתי דברים.
האחת היא להבין. להבין, פשוט להבין מהו הסוד של הנסיעה. למה היא נוצרה? מידת הדין שנמצאת בעולם, למה היא מופיעה? וזו שאלה רצינית מאוד. עד כמה שאני לא אבין את הנכון, אני רוצה, חשוב להדגיש, נכון ולא נכון, אדם שלא מבין אותה בכלל נכון, אז אני לא יודע איפה הוא נמצא. אבל נכון ולא נכון זה לא העניין של מתמטיקה. יש הרבה דרגות של הפנמה, של תפיסה, של חוויה שאדם תופס את הדברים, והסוגיה שאנחנו עסוקים בזה באמת, מהי מידת הדין? מידת הדין דורשת הבנה נכונה, הבנה שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם והטיל אליו את האחריות, לא מפני שהוא רוצה לצמצם את הנתינה לאדם. לא מפני שרוצים שהאדם, תשמע, תעשה גם אתה משהו, למה רק הקדוש ברוך הוא יעשה? אלא כדי שהקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם יהיה קשר עמוק יותר, אמיתי יותר ומשמעותי יותר. זה בעצם מה שעושה ראש השנה, הסדר שחז"ל סידרו לנו של מלכויות זיכרונות ושופרות, וגם אחר כך כל 10 ימי תשובה, עד ככה סדר הדברים, עד 9 לחודש בערב, עד כניסת יום הכיפורים. הסדר הוא שפשוט צריכים להפנים וללמוד, יש בזה בחינות שונות, אבל הסדר הדברים שצריכים להבין ולהפנים את מידת הרחמים. בצורה שהיא נמצאת, לכן אנחנו אומרים י"ג מידות בכל 10 ימי תשובה, כל יום כמה וכמה פעמים. הכוונה היא להפנים את הדברים, ואני רוצה שניתן את דעתנו. אפשר להסתכל על זה מבחוץ ולהגיד, תראה, כמה זה מעניין שהאריזל אומר שכדי לתקן את הנסירה צריך כל כך הרבה עבודה. לא מדובר על משהו תיאורטי. האדם שלנו, כל אחד ואחד מאיתנו, חווה בעצם הקיום שלו, בעצם החיים שלו. כל השנה שעברה הייתה רצף של מפגשים שלנו עם המציאות הזו של הנפרדות. הרבה מאוד פעמים עמדנו מול העובדה שאנחנו והקדוש ברוך הוא, זה שני צדדים של המתרס. אנחנו והתורה, בשני אופנים, גם במובן הזה שאנחנו צריכים להחליט לבד ואנחנו לא יודעים מה לעשות, וגם בעובדה הנה לדוגמה, האדם הראשון עמד מול העובדה המעניינת שהקדוש ברוך הוא מצד אחד עטף אותו בגן עדן, כשמו כן הוא, ומצד שני, האדם הראשון נצטווה לא לאכול מעץ הדת. ואז הוא שואל את עצמו, רגע, למה אסור לי לאכול מעץ הדת? וגוף דאוב דכך היה שהאדם לא שאל את השאלה הזאת, אלא בא איזשהו יצור לא חיובי במיוחד, שהוא העלה את השאלה. עכשיו הוא העלה את השאלה לא רק בתור שאלה, אלא עם עמדה. הוא הכין שתי קריאה שלם. אני אגיד לך למה לא מרשים לך. לא מרשים לך, כי לא מפרגן לך את הכל. עכשיו, במחשבה הזאת, אני כשלעצמי זוכר אותה בהרבה מאוד סיטואציות בחיים. עשיתי פעם עם בחור שלקח אותי באיזה שיעור באזור, בבית חילקיה. זה נוסע בכביש 3 הוא נוסע, ואני לא כך מבין בזה, אבל כשראיתי את המכוניות שעל ידו, הבנתי שהמהירות שלו היא לא פשוטה. אז אמרתי לו, תשמע, אני לא מתערב לך בחיים, אבל אני פשוט חושש, אז אמר לי, לא, זה לא מסוכן. אז אולי תספר לי כמה אתה מעל אמר לי, לפי החוק מותר פה 100 קילומטר לשעה, אני אוחז ב-180. לא, תעשה לי טוב. הוא אמר לי, זה לא מפחיד בכלל. אז למה הם אוסרים? סתם כי הם לא מפרגנים לך ליהנות מהרכב. עכשיו, אני שואל לך שזה מטורף. הסוג הדיבורים האלה הוא חלק מהחוויה של האדם. כל מפגש שלנו עם המציאות שמישהו בא ואומר לך, זה אסור לך, פה אסור לך, פה אתה לא יכול, אפילו לא אסור. פה אתה לא יכול לעשות משהו. המציאות מגבילה אותך. למה? וההבנה, זה דורש, אם לא הבנו את זה במשך השנים עברו, אנחנו צריכים להבין ולהפנים את המערכת שבה אנחנו פועלים. וזה מקצוע שלם שצריכים לראות אותו. בסדר הדברים הזה יש 9 ימים, שזה מא' תשרי ועד ט' תשרי, שאנחנו צריכים פשוט, במציאות שלנו עכשיו, עדיין אנחנו לא מדברים על יצירת הקשר בפועל. אנחנו מדברים על זה שאנחנו צריכים להפנים ולהבין ולהסתגל ולקלוט מה הם הסיבות, למה הדברים הם כך. זה מה שנקרא מלכויות זיכרונות ושופרות, וזה י"ג מידס. באופן מסוים. כמה באמת אין לקדוש ברוך הוא מטרה בכל הסיפור הזה, אלא
כדי ליצור את הקשר יותר עמוק, יותר אמיתי, במילים אחרות נגיד, רוצים אותך יותר אתה. הדבר השלישי שיש בראש השונה, זה שבכל אופן, מן הראוי, חובה שמוטלת על האדם לנצל את עצם הרגע הראשון של הנסירה, תקרא לזה ככה, הרגע הראשון של הנפרדות, לנצל את זה ולצעוק, ריבונו של עולם. המטרה שלנו היא לחזור לקשר. זה מה שנקרא תקיעת שופר בצורה הכי פשוטה שלנו. זה מלכויס, נקרא לזה ככה, אבל הכוונה היא, אדם צריך לעמוד באותו יום ולהגיד, ריבונו של עולם, קיבלתי ממך עצמאות. קיבלתי ממך עצמאות, עדיין לא מדברים על להיכנס לקשר בפועל ממש, אבל יש איזושהי נקודה, והיא באמת מצוות היום של ראש השנה, היא מצוות דאורייתא של תקיעת שופר, והתוכן שלה היא, אם אני עומד כאדם, ואני באמת מרגיש את עצמי נפרד, ואני מבין טוב שמוטלת עליי אחריות, ואני אחראי מעשיי, חשוב גם לשים לב שהאחריות היא לא... בחירה ואחריות הם מושגים קרובים. אבל אני יכול להגיד שיש לאדם בחירה, אני יכול לתת לילד שלי הקטן בחירה לאכול לחם עם קוטג' או עם גבינה. זו בחירה לכל דבר. אבל הבחירה הזאת היא לא קריטית. אין בה משהו גורלי. בחירה אמיתית היא כמו כתוב בחומש. קראנו את זה בשבת האחרונה. ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אז אף פעם אדם בריא לא עומד מול בחירה ממש של חיים ומוות במלוא מובן המילה, אבל בחינות של מוות שמתרוצצות בעולם, ויש בחירה, הבחירה היא גורלית, היא באמת משמעותית. ואנחנו אומרים, ניצלנו את הבחירה שלנו. אנחנו רוצים להגיד לך, ריבונו של עולם, אם נתת לנו בחירה, אם החלטת שאתה רוצה שאנחנו נהיה אנשים עצמאיים, ונהיה באמת מישהו אחר, נהיה פרטנרים אמיתיים, אז אנחנו הולכים על זה. זה מה שנקרא תקיעת שופר. זאת אומרת, סדר הדברים בינתיים, סדר הדברים בעיקר בראש השנה וגם בעשרת ימי תשובה, כולל בתוכו את השלבים הראשונים של התיקון. השלבים הראשונים של התיקון זה באמת, זה מפתיע לחשוב על זה. אנחנו בדרך כלל לא רגילים להתייחס כל כך ברצינות למציאות הפנימית של האדם, למציאות הנפשית של האדם. ההבנה היא שכדי לקחת בן אדם שחווה את המציאות שלנו, לא מדבר על משהו חריג, אדם שעבר שואה או משהו אחר, אדם שעבר את המציאות בעולם שלנו, כדי להביא אותו, מה שנקרא, להביא אותו למסלבר של שמחת תורה, הוא צריך לעבור שלבים. הוא צריך להפנים. האריז"ל קורא לימים הללו, כולל יום הכיפורים, משתמש בפסוק בשיר השירים, שמאלו תחת לראשי זה עד יום הכיפורים, ומשם והלאה עשו כזה ימינו תחבקני. השמאלו תחת לראשי זה מין שלב כזה שעדיין לא מדובר על חיבור ממש, מדובר אבל שהיא להעמיד את הצדדים זה מול זה באופן כזה שהם מזהים אחד את השני, מנסים להכיר אחד את השני, מנסים לזהות את לא לזהות, כמילה נכונה, לחוש את הרצונות אחד של השני. וזה, ההבנות האלה, התובנות האלה, הן תובנות שצריך לספור אותן. וסתם דבר מפליא שצריכים כל כך הרבה פעמים לחזור על י"ג מידה של רחמים. חוזרים, הגויין, שצריכים את הגויין בשביל זה, זה כתוב בסידור, אבל הגויין אומר שאומרים י"ג מידה של רחמים בעשרת ימי תשובה בלי ערף. כאילו, כל היום אומרים י"ג מידה של רחמים. עד כדי כך זה לא נראה, אבל הכוונה היא בלי גבול, כדי שאולי נבין קצת. להבין מה זה מידת הרחמים, ולהבין שבאמת, יש פה גם עוד שלב שצריכים להבין אותו, להבין שמידת הדין היא לא עסק. יש טעות נושנה נתאזרחה בלב ההמון. טעות נושנה מאוד. שיש אופן כזה שאדם, אני רוצה לחיות בדין. אף אדם שפוי לא יגיד לך את זה בפה מלא, אבל להרבה מתוכנו, אולי לכולנו לפעמים יש כזה קול בתוך הלב, שאומר, תשמע, זה אפשרי. אמרתי פעם איזה בחור ישיבה אחרי שיעור שדיברתי על הנושא, הוא אמר לי, תראה, אנשים לא מוצלחים אבל חיים בדין. הוא אומר, אתה צודק שזה לא אפשרי כל כך, אבל אנשים לא מוצלחים באמת, כאילו, ויש פה דבר שצריך לתפוס אותו, בדין אין מקום לשום דבר לא. עכשיו, למה זה נחוץ? זה נחוץ כי הנפרדות
אם אתה עזבת אותי כביכול, אז אני גם, איך אומרים עכשיו, איך אומרים, אתה לא רוצה לתת לי מיד, אתה עושה תנאים, אני גם אעשה תנאים. למה שאני אקבל את זה שאתה עשית לי תנאים ואני לא אעשה תנאים? אז אני גם אעשה תנאים. ולעבור למידס רחמים זה לא רק לבקש רחמים מהקודש ברוך הוא. זה לבקש רחמים מעצמנו. זה להיות בני אדם שחיים ברחמים. זה באמת, לדעתי, אני עכשיו אומר הערה אחרת, לדעתי הרווח העיקרי שאדם מרוויח מראשון לביום הכיפורים זה להכיר את מידת הרחמים. אדם יוצא מפסח עם יותר הכרה ביציאת מצרים, שבועס אולי יוצא עם זה בדיוק יחס עם התורה וכולי. ימים נוראים מה שנקרא, מידת נורא זה מידת הרחמים. להכיר יותר את מידת הרחמים זה המטרה. זו המטרה הגדולה. על כל פנים, זה סדר העבודו, זה הסדר העבודו של ראש שולם ועשר עשרה ותשובה, באמת להכיר את התמונה, להבין אותה מחדש ולספוג, אולי זו המילה הנכונה, לספוג לתוך הנפש שלנו את האווירה הפנימית יותר, את האווירה העמוקה יותר, שמתחת נתן לי מילה בראש, מתחת לאכזריות של העולם. זאת אומרת, יש משהו באמת נורא ואכזרי בעובדה שאדם אחראי לחיים שלו. תשאל בן אדם, תשאל אבא, האם אתה מוכן לתת לילד שלך אחריות על החיים שלו? אני לא יודע בדיוק באיזה גיל, יש גיל שהוא לא שואל אותי. אבל כל עוד אני מרגיש שאני יכול, החלטות גדולות באמת, אני לא יותר לא להחליט. לא מפני שאני דואג לו. והקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לבן אדם להחליט. אני נותן לאדם להחליט, וזה באמת נורא. זה באמת נורא. רק שאם האדם מפנים את הדברים נכון, ומבין מה מונח מאחורי זה, איזה רצון עמוק בקשר, איזה רצון עמוק שרוצים בי, באיזה אופן הקדוש ברוך הוא רוצה אותי, יש בזה עומק נפלא, שאפשר לעבור את השלב הזה ולהיכנס יותר לתוך הסדר. סדר הדברים הזה הוא באופן עקרוני מא' תשרי ועד 9 לחודש בערב, כמו שכתוב, כמו שתחילת יום הכיפורים, יום הכיפורים הוא סדר אחר לגמרי. יום הכיפורים אומר בעצם, שאנחנו מבינים לבד שאם אתה רוצה לקחת את גם בסדר שאנחנו חיים בו היום, אדם יוצר קשר, הוא לא יוצר קשר, הוא לא מתחתן עם ילדה. הנערה צריכה לגדול ולהיות לפחות נערה בשביל ליצור קשר, היא צריכה לגדול ולהכיר את החיים, מה שנקרא. היא צריכה סדר של דברים, סדר של הבנות, סדר של... אני רוצה להשתמש במשלים מובנים קצת. אם אני אתאר לעצמנו מישהי שגדלה בבית, במקום שבו מתייחסים לנישואים כאל דבר רע ואכזרי. סביר להניח שזה ישפיע על הסיכוי שלה ליצור קשר טוב. או מי שגדלה במקום, או מי שהוא גדל, זה גם נכון. מי שגדל במקום שפה יגיד לך, תשמע, אתה יודע למה מתחתנים, רוצים לנצל אותך. זאת אומרת, בעצם צריכים לקחת את מי שמעוטד להיות בקשר, צריכים לקחת אותו לאיזשהו קורס, אני משתמש במילה הזאת, קורס בשביל להכיר את הדברים בשורשם. עכשיו, יש פה משהו עדין. יום הכיפורים הוא יום שבו המציאות היא מעל למציאות הרגילה. זאת אומרת, זה לא הסדר הרגיל, זה מבחינת עולם הבא. מבחינת עולם הבא זה כאילו הייתי משתמש במשל, כאילו לוקחים את החתן או את הכלה, להכיר את ההורים, לפגוש את ההצעה, לא באופן שבו היא נראית בצורה ריאלית, אלא איך הדברים נראים בשורשם. זאת אומרת, להכיר את הדברים בעומק זה פירושו לספוג ולהגיע למידת הרחמים בשורש. בשפה של התורה זה נקרא להכיר את כל טובי. ככה זה פרשה שלמה בתורה, משה רבנו מבקש בחטא העגל, הריני נא את כבודך, והתשובה שהקדוש ברוך הוא עונה לו זה, אכן, אני הולך לעשות את זה. אז הוא אמר לו ככה, אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם, אם אפשר לתקנו את התנ"ך הזה.
ויאמר, אני אעביר כל טובי על פניך וקראתי לשבע והיה לפניך, וחלותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. ויאמר לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני האדם וחי. ויאמר השם, הנה מקום איתי וניצבת על הצור, והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי כפי עליך עד עוברי. והסירותי את כפי וראית את אחוריי ופניי לא יראו. מה שכתוב פה בעצם זה שבורא העולם אומר למשה רבינו, אני רוצה להראות לך את כל כבודי, שזה מקביל לגמרי לכל טובי. כשאני אראה לך את כל טובי, כשאני אעביר את כל טובי, אפשר יהיה להגיד וקראתי בשבע והיה לפניך. זה השם האמיתי שלי, זה שם העצם, זה השם הפרטי שלי, אבל את זה לא תוכל לראות. להכיר את זה, זה סותר את המציאות של החיים. זה סותר את המציאות של החיים. החיים בנויים על זה שהאדם הולך לקראת הטוב, בוחר בטוב. החיים זה עצם הנפרדות של האדם כמציאות עצמאית, שזה תלוי בו. עד כמה שאפילו משה רבינו יספוג, ישמע, יכיר, יראה את מה שנקרא כל טובי, אין אופציה כזו של חיים. אנחנו יודעים שיש דבר שנקרא עולם הבא, אז על זה נאמר, שזה כנראה כל טובי, על זה נאמר בחז"ל, עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכים. אין אופציה שהאדם יכיר את זה פה בעולם. עין לא ראתה אלוקים זולתך, כי אנחנו, כל המציאות של החיים שאנחנו מכירים אותם, זה מציאות שהאדם עומד כיצור נפרד, והוא בוחר בדברים, והוא לוקח אחריות על הדברים, הוא פותר את הבעיות שמותנחות לפניו, ואנחנו לא יכולים לתפוס מציאות שאין בה אתגר, או אין בה בעיה, אין לנו אופציה כזאת. אז כל טובי, משה רבינו גם לא יכול לקלוט. אבל הוא יכול לקלוט מה קורה כאשר כל טובי עובר, מה נשאר אחרי זה. אחרי זה נשאר וחלותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. זאת אומרת, מידת הסליחה היא המידה שאפשר להכיר בה משהו מכל טובו יתברך. למה? כתוב בתלת ואליהו דבר מעניין מאוד. שם כתוב, יש בפרק א' שם כתוב, יש פסוק בתהילים, קל"ט. שם כתוב, ימים יוצרו ולא אחד בהם. יש הרבה ימים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, ומתוך כל הימים יש יום אחד שהוא שלו. אז בתלת ואליהו זה נדרש בכמה אופנים, אחד מהם זה ששת ימי המעשה ושבת. ששת ימי המעשה הם ימים יוצרו, ימים שהקדוש ברוך הוא יצר אותם, והם פועלים לפי הטבע של העולם. כמובן שהקדוש ברוך הוא בחר בו, אבל זה לא לפי מידתו שלו, ושבת הוא יום קדוש, הוא יום, שם כתוב, ממש במשפט אחד, כתוב שבכל השבוע כולו אדם כל הזמן נמצא בתחרות עם חברים שלו, עם עושה עסקים וכולי, אני ארוויח, אתה תרוויח, בשבת הוא נמצא בין אוהביו. זה נקרא ולא אחד בהם. עכשיו, זה נדרש בעוד אופן על כל ימי המעשה, כל ימות השנה ויום הכיפורים. עכשיו כתוב דבר מעניין מאוד, יום הכיפורים זה יום שהקדוש ברוך הוא נתן אותו לישראל בשמחה שלמה ובאהבה גמורה. משל למלך שעומד בפתח הארמון כשמנקים אותו ומוציאים שם חבילות של אשפה, והוא שמח שיוציאים אותה. מכאן, כך כתוב שם בתלת ואליהו, אני לא זוכר את המילים, יעמוד אדם ויאמר להשם, ויזכור להשם את כל החסדים שהוא עשה מיום שעמד אברהם אבינו ועד עתה. מה הקשר? הכוונה היא, אם אני מסתכל על העולם, ורואה שהקדוש ברוך הוא עשה, בנה את בית המקדש בזמן שלמה המלך, והרחיב אותו בזמן צדקיהו. הוציא את עם ישראל ממצרים בזמן משה רבינו, והכניס אותם, הוריד אותם למצרים בזמן יעקב אבינו. אז מה העיקר? איך אני יודע מה באמת הולך? אולי הקדוש ברוך הוא רוצה איזשהו סוג של צדק, הטוב הוא טוב, והרע הוא, יש פה שני הדברים קיימים. המבחן הוא מה קורה כשיש כפרה. המלך שעומד ורואה שמוציאים את הלכלוך מהבית שלו, הוא לגמרי שמח. אין לו צד שהוא אומר, אני רוצה את הלכלוך הזה. כשהקדוש ברוך הוא מכפר על העבירות של עם ישראל, ומרחם עליהם, וסולח להם, הוא מוותר על הזכויות שלו. עד כמה שהנושא הוא צדק, אז יש פה ויתור. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אני רוצה, אני שמח בזה לגמרי. זה שהקדוש ברוך הוא נתן את יום הכיפורים באהבה גמורה ובשמחה שלמה, מכאן יעמוד אדם ויגיד, אני יכול להגיד שכל הטובות שקיבלנו היו טובות בשביל טובות. הדברים האחרים היו כי לא יודע. עכשיו, זו התפיסה שיום הכיפורים נותן לאדם, והיא חיונית בשביל להבין ולהתייחס נכון למה שקורה במציאות. אי אפשר לחיות ביום הכיפורים. אי אפשר לחיות במציאות של יום הכיפורים. יום הכיפורים הוא יום נבדל, כדי להיות שם אנחנו צריכים להיות כמלוכים, כמו שכתוב במדרש. שאומרים ברוך שם בקול רם, כי אנחנו כמו מלאכים. יום הכיפורים הוא יום שבו אנחנו
לא, זה לא, אי אפשר לנהל תקשורת במקום הזה. התקשורת בגלל מזה שדורשים ממני, ואני עומד בחלק מהדרישות, ואני מבקש סליחה על מה שאני לא דרשת. זה יום אחר לגמרי. אבל אי אפשר לצאת לשנה, אי אפשר להגיע לתקשורת האמיתית, בלי להכיר את הדבר, איך הדברים נראים בשורשם. חשוב לזכור שיום הכיפורים לא נועד רק לתת לנו את הפנימיות של הקדוש ברוך הוא, מה הוא באמת רוצה, אלא הוא גם צריך לתת לנו מה האמת שלנו. זו הסיבה שיהודים ביום הכיפורים צריכים להתעלות ולהיות במקום אחר לגמרי. מה שנקרא, מבחינת אל תראוני שאני שחרחורת של זפתני השמש. זה חיוני מאוד כי כדי לעמוד בקשר, כדי לעמוד בהתחייבות, כדי להתחייב, אני צריך לתת אמון במי שאני מתחייב לו. מאוד קשה להתחייב, לא מדבר על, אני יכול להתחייב לתת 10 שקל בקלות, למי שאתה רוצה. לא לגמרי. לחלק מהאנשים אני יכול להתחייב, אבל להתחייב באמת לקשר פירושו לקחת את עצמי, זה הדבר לומר הכי יקר לי, זה לא המילה הנכונה, זה לא משהו שיש לי שהוא מאוד יקר, אלא לקחת את הכל ולתת אותו בידיים של מישהו אחר, אני צריך הרבה מאוד אמון בו. אמון בו ואמון במערכת בטוב שבעולם, כי אם אני מאמין במישהו, אבל אני חושב שאין לה, הסיכוי שלו להגשים את הטוב הוא כל כך חלש, אני לא אעשה את זה. אבל לא פחות חשוב, כדי להתחייב למישהו, אני צריך לתת אמון בהתחייבות שלי. אני צריך לתת אמון בעצמי. אם אני יוצא לחיים מתוך עמדה שכולם טובים, יש כזאת עמדה, אבל אני אדם שלילי, או הקדוש ברוך הוא טוב וכו', ואני גם אין אפשרות ליצור קשר. יום הכיפורים באמת נועד לקחת את האדם ולהעלות אותו משני המובנים, גם לראות להכיר את הקדוש ברוך הוא איזה מילה אנחנו נגיד. שם הוואי, אנחנו לא משתמשים בו כל השנה כולה. אנחנו כותבים את שם הוואי בספר, בתורה, וקוראים אותו בשם אגנוס. גם ביום הכיפורים אנחנו לא משתמשים בשם הוואי, אבל אנחנו יודעים שהכהן הגדול פעם אחת בשנה, 10 פעמים בשנה, ביום הכיפורים, היה קורא את שם הוואי, והכהנים והעם היו שומעים את השם מפורש, יוצא מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה. הגאונים תיקנו, ספרדים עושים את זה עד היום. נאמר ביום הכיפורים 26 פעמים י"ג במידס שלח. אנחנו, החזנים שלנו, האשכנזים, ויתרו על י"ג במידס בשחריס, במוסף, במלכה, בגלל שאין זמן. אבל למה 26? זה בלי ספק. הטעם כן להגיד שם הוואי. הכוונה, י"ג במידס מגלים את שם הוואי. זה נקרא לפגוש את הקדוש ברוך הוא בחדר הפנימי שלו. וכדי לעשות את זה, להיות במקום הזה, אני חייב גם להכיר את עצמי במקום העליון יותר. כמו שנתבאר בגמרא בברוכס, אנחנו חוזרים לזה הרבה פעמים. גלוי וידוע לפניך אשר רצוננו לעשות רצונך. ומי מעכב שאור שבעיסה ושיבות במחויות. זה לא נועד להיות איזשהו חיזוק. יש בו משהו עמוק מאוד. בלי הידיעה הזו, אין באמת מקום אין על מה לדבר. אין על מה לדבר. חייבים לצאת מיום הכיפורים ולחזור לחיים שבו המערכת של היחס עומדת במציאות הריאלית. יום הכיפורים הוא לא אחד מ100 שנה. הוא לא אחד מהימים הרגילים של השנה, הוא יום אחר. הוא יוצא מהכלל. הוא כביכול לא אחד מ100 שנה. ממש כמו חז"ל דורשים שם. ימים יוצרו ולא אחד בהם. יש יום אחד שהוא לא בכלל הימים שהקדוש ברוך הוא יצר, אלא הוא יום שהוא השאיר אותו אצלו. הוא נשאר לפי מידתו שלו. ביום הזה אנחנו חייבים לעבור אותו כדי שנצא אחר כך ונכיר את העולם שאנחנו חיים בו ונבין אותו בעומק. נבין מה עומד מאחוריו. נבין איזה תקשורת, שהתקשורת שקורית בפועל בין הקדוש ברוך הוא לבינינו, או בין בני אדם. שזה אופנים אחרים של תקשורת. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו לא רק דרך התורה, אלא גם דרך החברים שאנחנו פוגשים, גם דרך המציאות שנקראת בפנינו תמיד. כל מה שקורה זה בעצם פנייה של הקדוש ברוך הוא אלינו, שהוא מצפה לתשובה שלנו, מצפה לזה שניקח אחריות. אז מה מסתתר מאחורי זה? איזה רצון מסתתר מאחורי זה? מאחורי שם אלוהיקים, מאחורי שם אדנוס, מאחורי כל השמות, כתוב ככה בפרק שמיני של מסכת יומא. על הדבר הזה שהכהן הגדול היה מזכיר את השם המפורש, אז אומר שם הראש
שהוא הזכיר את שם הוויה, שממנו נאצלו כל השמות כולם. אין הכוונה היא ששם שקה מבחינה דקדוקית נגזר משם הוויה. זה לא נכון. הכוונה היא שכל הגילויים שאנחנו מכירים הם השתלשלות, הם ביטוי ספציפי מסוים של אותו רצון עליון של המאציל, של הקדוש ברוך הוא, זה לפעול, מה שנקרא כל טובים. אין דבר אחר בעולם. ההבנה הזאת, ושוב, המילה הבנה היא מילה חיוורת, כי אני מבין, כן, הרבה דברים אנחנו מבינים. צריך להפנים את זה היטב, וכל כך הרבה פעמים אנחנו צריכים לחזור על ידגי ומידס, ואחר כך לעבור את יום קיפר, ומלכי לזכרנת השואפס. כל הבית ספר הגדול הזה נועד כדי שנפנים ונבין איך הם הדברים, באמת, איך כל המערכת פועלת מתחת לפני השטח. איך הדברים נראים כשאתה רואה דברים מבחוץ, אז אתה רואה אותם איך מלבישים אותם, איך מסדרים אותם, איך מציגים אותם בפניך. אבל מה מסתתר מאחורי הדברים? מה באמת עומד מאחורי הדברים? זה כל סדר הדברים שאליו אנחנו הולכים. והמטרה של הכל זה כדי שהתוצר המוגמר יהיה בן אדם שעומד והוא פנוי לקבל קשר. הוא פנוי ליצור קשר, הוא מוכן לקחת אחריות, אבל הוא נותן אמון גם בעצמו, והרוח של... המילים הכי יפות באמת, המילים של האריז אלה המילים הכי יפות, שהגבורות שלו ממותקות. אותה עמדה שיוצרת נפרדות, שהיא חיונית לאדם. בלי זה אין כלום. לולי מידת הדין, לולי הנסירה, אנחנו לא היינו, זה לא המילה הנכונה, לא היינו בני אדם, אלא לא היינו מישהו. לא היינו מישהו. פעם דיברו אצל מורנו רב מוישה זיכרונו לברכה, דיברו על זה שהאתון דיבר. זאת אומרת, הנס שהאתון דיבר זה לא יש מישהו שלא ידע לדבר ופתאום הוא הצליח לדבר. החידוש, הנס היה שהיה לו מה לומר. לאתון אין מה לומר בכלל. זאת אומרת, זה לא פשוט שהוא שותק כי אדם אילם זה אדם שכוח הדיבור נפגם בו. אנחנו מבינים שהוא אדם, והוא כמוני כמוהו, יש לנו הרבה מה לחשוב, אבל משהו פגום בזה, צריך נס כדי לתת לו אפשרות לדבר. אבל מי שהוא לא אדם, מי שהוא לא נמצא במקום הזה של הנסירה, הוא לא לקח אחריות, הוא לא נמצא במקום של לקיחת אחריות, אין לי מה לדבר. אין פה מישהו מסוים. אבל המטרה היא לקחת את אותה נפרדות ולהעמיד אותה ליצור ממנה חוויה שיש אפשרות לתקשורת. יש אמון, יש מקום לתת אמון, יש מקום לחיבור מלא. וכל כך הדבר הזה מורכב, כל כך הדבר הזה לא פשוט, שצריך בשבילו את כל סדר הדברים האלה של ראשון נעשה לשים את שוב ויום הכיפורים, גם סוכס ומשנה רבי, אבל בזה נעסוק בעזרת השם שבוע הבא, בשנה הבאה. אבל אני רוצה לסיים בכל אופן קצת בכמה משפטים בעניון של ראש השונה. זה באמת להבין את הדבר הזה נכון, להבין את עניין הדין באופן נכון, ולהבין שאין הכוונה אלא. כל המציאות של הדין נמצא בעולם לא רק כדי... פעם נסעתי בנהג מונית ושאלתי, מחבב לעשות דברים כאלה. נהג מונית ערבי. שאלתי אותו, מפני מה? מפני מה אדם צריך לעבור את כל העולם הזה כדי להגיע לשם? למה שהקדוש ברוך הוא לא ישלח את האדם ישר לשם? אמר, תשמע, עד כדי ככה אתה רוצה אלוקים טוב? יש גבול. יש גבול כמה הוא טוב. למה שיפרגן לכם כל כך הרבה? אם תעבוד קשה, הוא מוכן לפרגן לכם. אחר כך הוא הוסיף, הוא אומר, הנה, אתה מוכן לתת לי כסף בלי שאני אסיע אותך? אם יסעתי אותך, אתה נותן לי כסף. זה היגיון ערבי. זה היגיון ערבי. אמון הסייחוד אומרת, תבין, אין לקדוש ברוך הוא בעולם אלא טוב. אין דבר אחר. זה שסדר הדברים הוא כל כך מורכב וכל כך קשה, זה אומר שככה זה יותר טוב. ומה שאנחנו רוצים לעשות בראשון הזה, לנצל את הרגע הראשון של הנפרדות. השכם בבוקר בראשון לקום ולהגיד, מה אומרת? בציבור אפשר להתפלל גם מוקדם בבוקר. לקום ולומר, אנחנו שלך, אנחנו רוצים ללכת איתך, אנחנו נותנים בך אמון, זה הרעיון, זה העיקרון של ראשון. זה ממש שורת הדין של ראשון הזה, לנצל להגיד לקדוש ברוך הוא, החלטת ליצור אותנו נפרדים. החלטת לתת לנו אחריות ולתת לנו את האפשרות לבחור. אז תדע לך על מה אנחנו בוחרים.
אנחנו בוחרים להיות דבקים בך וללכת איתך, להגיע לחבוקה ודבוקה בך, אנחנו רוצים להגיע עד שמיני עצרת, עד לחיבור המלא, ושאנחנו מבקשים ממך שהשנה הקרובה תהיה שנה שהחיבור יהיה יותר חזק, יותר משמעותי, יותר עמוק, יותר נובע מעומק הלב שלנו, ויותר נגלה מבחינתך. שיהיה כתיבה וחתימה טובה.